הנה היה עכשיו סיפור על הרב משה פיינשטיין, שמעתי שהוא היה לו עומס מאוד מאוד גדול, ובנוסף בני משפחתו היו צריכים, היה איזה אירוע משפחתי שהם היו צריכים לנסוע, אז הם נסעו, אבל הם לא רצו להשאיר אותו עם כל העומס הגדול, אז השאירו אברך, שהאברך הזה הוא קבל את השיחות והוא ירד קצת מהעומס. אז האברך הזה היה לו קיבל איזה שיחת טלפון, איזשהו פנייה מאיזשהו איש, והאיש הזה ביקש שהרב משה הוא יפעל בשבילו כל מיני דברים להוציא אותו מהמצוקה שבה הוא נמצא. אז הוא מיד נרתם והתחיל לעבוד קשה, וכשהמשפחה שלו חזרה הביתה, מה הם רואים? את הרב משה שהוא כל הזמן מנסה לסייע לאותו בן אדם. אז הם אמרו לאברך, מה עשית? תראה, שרנו אותך בו בשביל שאתה תוריד את העומס, ותראה איזה עומס שמת על הרב משה. אז הרב משה פיינשטיין יצא לסלון ואמר לבני משפחתו שהם דיברו לאברך, הוא אמר להם, בשביל מה באנו בכלל לעולם אם לא בשביל לעזור ליהודי אחר? בשביל מה באנו לב? מה זה, בזבוז זמן? זה נגיד עבודת החסד שאנחנו אמורים לעשות? כן, זה עבודת החסד, שהיא מסתבר עולה על הכל, היא עולה על כל הדברים האחרים, עד כדי כך שגאון, אחד הגאונים של הדור, שהוא היה פוסק הדור, הרב משה פיינשטיין, המלא מההלכות שבת ומכל החידושים הטכנולוגיים, זה אנחנו נוהגים לפי השיטות שלו והפסיקות שלו, הוא התעסק לעזור למישהו אחר, במקום ללמוד באותם רגעים.